אני לא יוצא לבד, רק מישהו. אז אני לוקח עם יואל למנהלת, וכשההרצאה נגמרת אנחנו חוזרים הנה, וזה חלק מהתעסוקה, ללכת למנהלת, לראות במחשב, ולפעמים קצת לצאת החוצה. שמעון לא לבד. אלפי קשישים הסובלים מבדידות נעזרים בצעירים, בני שירות לאומי, להפיג את בדידותם במסגרת פרויקט והדרת. פה, אחד ימינה. הנה, בגלל שקיבלת הודעה חודשה, כן. אז נהיה לבן. נותנים לי את האפשרות לא להשתעמם וגם ללמוד. הקשישים שנהנים מהקשר הזה עם בני הדור הצעיר עלולים למצוא את עצמם שוב לבד. קיצוצים במשרד לאזרחים ותיקים יצמצמו את מספר תקני השירות הלאומי בפרויקט והדרתה. ואם לא היה את והדרתה, אז לא היה מישהו שבכלל היה מגיע לפה ופוגש את שמעון, ואז לא היה לו את הקשר הזה. במקום להיפגש איתי, אז יכול להיות שהוא פשוט היה יושב פה ולא היה לו מה לעשות ולא היה לו עם מי לדבר. לפעמים כאילו יש קשישים שאם הבן שירות לא יבוא וידפוק בדלת ויכנס, הדלת לא תיפתח במהלך כל השבוע. הקיצוץ עומד רק על 3 מיליון שקלים, אך 500 קשישים צפויים להיפגע ממנו. בני ובנות השירות הלאומי יצאו למאבק להחזרת התקציב. פתחנו עמוד בפייסבוק בשם להציל את והדרתה, והעמוד הזה מנסה בעצם להביא את הקשישים למסך. מה שאנחנו באמת צריכות להגיע אליו זה הכנסת, שלחנו מיילים לכל חברי הכנסת בממשלה. תכלס אנחנו צריכות את ההתערבות של המשרד לאזרחים ותיקים, אנחנו צריכות שהוא ידבר איתנו, אנחנו צריכות עזרה בדבר הזה. אולם את הדיון הדחוף שהתקיים בכנסת הציעו דווקא הח"כים מנואל טרכטנברג, אילן גילאון ויעקב מרגי. הנה מה שאמרה השרה גילה גמליאל. אנחנו כבר הצלחנו לגייס עוד משאבים כלכליים מהאוצר על מנת שהפרויקט נוכל לצמצם את הפגיעה שלו במהלך התקופה הזו. בדיון התקבלה החלטה להעביר את הנושא לוועדת הכספים. אולם אם התקציב לא יועבר במהרה, הקשישים יישארו לבד בשנה הקרובה. זה מאוד מאוד הגיוני שהממשלה תיתן את הכמות הקטנה הזאת של תקציב בשביל שזה יקרה. כי זה כל כך קטן, כי הכמות הכסף שהם צריכים לתת, שהם קיצצו, זה ממש בדיחה. זה מראה גם מה יקרה לנו בסופו של דבר, כי כולנו נהפוך לקשישים בסוף. וגם עלינו כאילו לא יהיה לאף אחד אכפת, גם אנחנו בסוף נשאר לבד, אם אנחנו מאפשרים לזה לקרות עכשיו.